שלום לכולם, כאן תתי 81 שוב. היום אני רוצה להראות לכם את הרדיו שלי שהכנתי דרך האתר listentomyradio.com. קודם כל ניכנס לגוגל, נכתוב listen to my radio, בעצם ניכנס לזה, אחר כך נעשה לוגין, אבל אצלי זה כבר שמור, אז אפשר להיכנס לרדיו ישר. כמו שאתם רואים, the radio is loading. זה הרדיו שלי, שבעצם צופים יכולים לראות אותו ולשמוע דרכו דרך הנגן מוזיקה. אני רק רוצה להגיד לכם שהנגן הוא לא נגן של Windows Media Player, בכוונה הגדרתי נגן של פלאש, כי הנגן של Windows Media Player, אני לא חושב שהוא פחות טוב, אבל יש אנשים שאין להם את החומרה של זה וצריך להתקין את זה. כמוני, גם לי אין את החומרה של זה ואני צריך להתקין את זה, וזה סיפור הזה. בגלל זה שמתי את הנגן של פלאש, כדי שכולם יוכלו לשמוע. כמו שאתם רואים למעלה, יש לי עיצוב שעשיתי משלי, שגם אתם תוכלו לעשות את זה אחרי שתרשמו לאתר listen to my radio. למטה יש לכם את התגובות, בעצם שאנשים יכולים לשלוח דשים ותודות וכל מה שהם רוצים. יש להם גם סמיילים שהם יכולים לשים ופשוט שולחים, ואז זה מראה את זה כאן, משבצת השחורה כאן למעלה. יש לכם את הרדיו בלוג ורדיו גלרי. זאת אומרת שברדיו בלוג תוכלו להיות מעודכנים ולשלוח לצופים שלכם כל מיני תגובות או הודעות או כתבות שאתם הכנתם באנגלית או בעברית, זה לא כל כך משנה. וכמו שאתם רואים, יש לי כאן וגם כאן הוספתי כל מיני דברים שאני יכול להגיד שיהיו בעצם על הרדיו שלי. הרדיו גלרי, כמו שאתם מבינים, זה תמונות של גלריה שאתם יכולים להכניס גם לרדיו שלכם. הרדיו הוא מאוד שימושי, זה לא רדיו פיראטי, זה רדיו רגיל לגמרי, אין בו שום סכנות ממה שאני יודע. בשביל להפעיל את הרדיו אתם צריכים להיכנס או לווינאמפ, לתוכנה ווינאמפ, מי שלא מכיר, זה גם נגן שמנגן סרטים ומוזיקה, או לתוכנה וירטואל די-ג'יי, שאני מאמין שרובכם מכירים את זה. ודרך שם להכניס את ה-IP ואת הפורט שאתם מקבלים. אחרי שנרשמתם ייפתח לכם הדף של בעצם אתם של הרדיו שלכם, של ההגדרות. אתם לוחצים installation steps, משהו כזה, ובעצם מתקנים שם את הסיסמאות שלכם, את המילים שלכם, את הטקסטים שלכם, עושים אישור ואתם מקבלים, אתם קודם כל בוחרים שרת, ואחר כך אתם מקבלים IP ופורט שהם ילוו אתכם בהמשך. אחרי שתיכנסו לווירטואל די-ג'יי תצטרכו להיכנס לריקורדר, ובריקורדר תיכנסו לשרת של הרדיו, שאני תכף אראה לכם איך לעשות את זה. קודם כל אתם צריכים להוריד וירטואל די-ג'יי 5, שלא יהיה שום גרסה אחרת, כי על גרסאות אחרות זה לא יעבוד, כמו שאני יודע. אני כרגע לא אשתמש בווינאמפ, למרות שווינאמפ זה גם תוכנה טובה, ואני אראה לכם בווירטואל די-ג'יי. אז קודם כל ניכנס לגוגל, נכתוב וירטואל די-ג'יי 5, ותוכלו להוריד, יש כאן כמה לינקים שתוכלו להוריד בהם את הווירטואל די-ג'יי, או שתחפשו פשוט ביוטיוב. אחרי שחיפשתם, אנחנו ניכנס לתוכנה וירטואל די-ג'יי. כמו שאתם רואים, אני עשיתי את התוכנה פרוצה. עשיתי לה פריצה לתוכנה שלי, של הווירטואל די-ג'יי, ועכשיו בעצם זה שואל אותי איזה סקין אני רוצה לשים, מה יהיה בעצם הסגנון של הווירטואל די-ג'יי שלי. שמתי שזה סגנון אינטרנטי, וכמו שאתם רואים זה השירים שלי, ואנחנו לוחצים על ריקורד, ויש לנו כאן ארבעה אפשרויות. אחד זה ריקורד אודיו, השני זה אחד זה לצרוב את זה למחשב, השני לצרוב את זה לדיסק, השלישי תכף לדבר עליו, והרביעי זה להקליט סרט. אז קודם כל אנחנו נשתמש אך ורק בשלישי, בברוקודסט.
ואחרי שהשתמשנו בו אתם לוחצים קונפיג, אני לא אלחץ כרגע כי יש לי כבר, ושם אתם משלימים את ה-IP שלכם, את השם של הרדיו ואת הסיסמה שנתתם של האדמין, וגם בצד את הפורט שהוא מאוד חשוב, מגדירים את כל מה שעשיתם, שמים את זה על שוטקאט MP3 ועושים סטארט ריקורדינג. זה יבקש ממכם לחכות בדיוק דקה או שתיים. אחרי שחיכיתם אתם שמים שיר, ואחרי זה תראו שכבר הרדיו מתחיל להתנגן. אחרי שהוא מתחיל להתנגן לכם, אתם חוזרים לאתר שלכם, יכולים לעשות רענן לאתר של הרדיו שלכם, והגולשים יוכלו לשמוע את הרדיו שאתם משמיעים. יש כמה אפשרויות בווירטואל דיג'י שאני עכשיו יוכל ללמד אתכם. אפשרות ראשונה, אני שמתי בכוונה את הסגנון האינטרנטי, גם בגלל שזה נותן לי הרבה מאוד, זה חוסך לי זמן כדי שאני אוכל להגביר ולהמניח את הרדיו ולשחק עם זה. כמו שאתם רואים, המאסטר כאן שכתוב למעלה, זה בעצם נותן לי לשחק עם הקול של המוזיקה, וככה אני אוכל לדבר תוך כדי. בעצם אתם רואים, הסימן של האוזניות זה הסימן שדרכם אני מדבר, שאני יכול גם להמליך ולהגביר אותם. אני לרוב משחק עם המאסטר שאני אוכל לדבר, ויש לכם גם את ה-Q ואת ה-Mix, שאתם גם יכולים להרבב בין זה לזה, זה לא כזה משנה. חשוב מאוד שיש מספר סגנונות בווירטואל די-ג'יי, שהוא ישאל אתכם, ברגע שאתם עושים קונפיג למעלה, יהיה כתוב לכם מאסטר, יהיה לכם כתוב מאסטר פלוס מיק, ויהיה לכם כתוב ליין אין. מאסטר זה ישמיע לכם רק מוזיקה, ולא תוכלו בשום דרך לדבר. מאסטר פלוס מיק זה יהיה מוזיקה פלוס מיקרופון, שבזה אני מאמין הרוב משתמשים, והליין אין זה יהיה פשוט רק מיקרופון שאתם תוכלו לדבר בו. אז אם המעדיף ממליץ ביותר להשתמש בה, מאסטר פלוס מיק, שלרוב כולם משתמשים בזה, להגדיר את המיקרופון שלכם, וככה תוכלו לדבר דרך הווירטואל די-ג'יי, והצופים יוכלו לשמוע אתכם דרך האתר שלכם. כמו שאתם רואים, זה האתר שלי שאני פרסמתי אותו, ובעצם בניתי אותו דרך האתר של Listen to My Radio. זהו, אני מקווה שנהנתם במדריך. תוכלו לשלוח בקשות, אם רוצים שאני אעזור לכם בעוד כמה דברים, תוכלו לדבר איתי או בתגובות או פשוט לשלוח לי הודעות פרטיות. שמחתי לעזור, נתראה במדריך הבא, להתראות.